השבוע בסדר חברתי. מחיר נוסף שצריכים ארגוני זכויות אדם לשלם. העתירה נדחתה בכללותה, והושתו על ארבעת העותרות, הוצאות משפט מאוד כבדות של כ-30,000 שקל. כשהמדינאים לא ממלאים את תפקידם, הציבור לוקח את המושכות לידיו. הכוונה היא לשחרר את כל האסירים עד סוף המסע ומתן. זה בסדר? זה בסדר. חנה פרידמן ורפי ולדן זוכי פרס ליבוביץ'. פסק דין זה היה הרגע המשמעותי בפעילותי ובפעילות חבריי. המאבק הסורי מגיע לחולון. אולי המטאטקסט של התערוכה הזו עוסק בטרגדיה שמתרחשת. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. עד לאחרונה נטו בתי המשפט להימנע מהטלת הוצאות משפט על ארגונים חברתיים שעתרו בסוגיות ציבוריות. והנה, ארבע עמותות שעתרו נגד העסקת מורים כעובדי קבלן ועתירתן נדחתה, נדרשו לשלם עשרות אלפי שקלים עבור הוצאות המשפט לצד הפקדת ערבויות כספיות לצורך ערעור. העתירה נדחתה בכללותה והושתו על ארבעת העותרות. הוצאות משפט מאוד כבדות של כ-30,000 שקל. ברור, אנחנו לא הסבנו שום נזק ממוני או אחר, לא לזוכות ולא למשרד החינוך. אנחנו לא צד שיש לו אינטרס כלכלי בדבר הזה. כל המטרה שלנו באמת כעותר ציבורי שנלחם על זכויות של עובדים. הייתה עוד עתירה דומה בנושא שונה שגם האגודה לזכויות האזרח קיבלו הוצאות מאוד כבדות. זה בהחלט עוד חרב שנכנסה לזירה הזאת של צמצום המקום של העותר הציבורי. ארגונים כמו איתך מעכי וארגונים אחרים שעתרו יחשבו פעמיים אם הם יפנו לבית משפט. האם ארגוני זכויות האדם שנאלצו להתמודד עם המחוקק שניסה לעצר את צעדיהם בכנסת הקודמת, הצטרכו עתה להתמודד גם עם מערכת בתי המשפט? בהחלט מקום לדאגה. כשהמדינאים לא ממלאים את תפקידם, הציבור לוקח את המושכות לידיו. בסוף השבוע התכנסו משלחת ישראלית ומשלחת פלסטינית של אזרחים מן השורה לנהל מסע ומתן על סיום הסכסוך. אנחנו מבקשים מכל קבוצה, ישראלים ופלסטינים, לבוא עם ארבע נושאים שהם הכי חשובים להם כדי לגמור את הסכסוך. לא כל אנשים רוצים את האמת, אבל את האמת, יש עם פלסטיני, רוצה להחליט את העתיד שלו, במדינה שלו, בדרך שלו. בטווח הבינוני, מה שצריך לעשות זה ליצור שתי מדינות לשני העמים, כשאנחנו על האופק מסתכלים על האפשרות של מדינה פדרטיבית, דו-לאומית, איך שלא קוראים לה. If I stand by you if something happened, if there was a Palestinian attack and I stand by you and I say no, then you stand by me and say no if there was an Israeli attack, this is the beginning, this is the step of the 1,000 miles. המפגשים מאורגנים על ידי מחשבות של שלום, ארגון שמטרתו ליצור את התנאים החברתיים לשלום בין ישראלים לפלסטינים על ידי שיתוף הציבור בתהליך. הארגון יזם עד כה 17 מפגשי מסע ומתן בעולם, כולל בישראל ובגדה. המטרה שלנו זה ליצור קונגרס ציבורי למסע ומתן, שנציגי ציבור ישראלים יפגשו נציגי ציבור פלסטינים לקונגרס גדול בעל כוח פוליטי כדי לנהל מסע ומתן לשלום. תפקידו של הקונגרס זה לדחוף את ההנהגות להגיע להסכמים ולהכניס את הציבור לסדר חברתי חדש. אנחנו הולכים לשוחח קודם כל על שלבים בוני אמון, ואז אחר כך להגיע להסכם, לדבר על חינוך, פוליטיקה, ביטחון, כל הרבדים שמשפיעים עלינו בחיי היום-יום. במהלך המסע ומתן הגיעו הצדדים להסכמות שונות, ולפי דבריו של דוקטור ספיר הנדלמן, זה כבר עניין של שגרה. הדיונים היו קשים ומסובכים. זה לא פשוט. הדבר המפתיע הוא שתמיד הגיעו להסכמי שלום. הם הגיעו בהתחלה להסכם על השעיית המאבק האלים, ואחרי זה הסכם שלום כולל, שכולל גבולות, מתנחלים, ירושלים. לא תמיד זה הסכמים אלים, אבל ברוב המקרים זה הסכמים אלים. ואני חושב שזה מראה דבר אחד, פשוט הציבור רוצה לראות, לגמור את זה.
ואתה יכול לראות שהרבה פעמים דווקא אנשי ימין מובילים להסכמים לפשרות בירושלים וגבולות. אני חושב שזה זה בד בבד עם הסקרים. הסקרים מראים ששני הציבורים רוצים לגמור את זה, ובטוחים שאין פרטנר לשלום בצד השני. לגבי שחרור אסירים, אני אישית בעד שחרור הדרגתי של האסירים עם הזמן. הכוונה היא לשחרר את כל האסירים עד סוף המסע ומתן. זה בסדר? זה בסדר. חלק ראשון אחרי האסירים, להפסיק את הבניין בהתנחלויות ולברק את המחסומים. יש מי שבצד השני אתה יכול לסלוח עליו, ומפה אתה חייב להתגבר על הפחד שלך. וזה לא בעד שלי, כבר. זה בעד שלך. ונמשיך עם אווירת האופטימיות והעשייה היפה לשינוי חברתי. פרס ישעיהו ליבוביץ' מוענק מזה מספר שנים על ידי תנועת יש גבול לפעילות ופעילים המקדמים בעשייתם את משנתו. בפרס זכו בעבר שולמית אלוני ושרה בנינגה, אורי אבנרי וחגית אופרן. אמש הוענק הפרס לחנה פרידמן, מייסדת הוועד הציבורי נגד עינויים בישראל, ולפרופסור רפי ולדן, יושב ראש שותף של רופאים לזכויות אדם. אני לא יכול להימנע מלציין שאף בחייהם האישיים יש רמז למורשת של סבא. פרופסור ולדן כרופא וכמחבר ספרים פילוסופיים, והגברת פרידמן שעל מקצועה כאחות שמעתי פעמים רבות מסבא שזהו המקצוע הנעלה מכולם. בשנת 1990 הקמנו חבריי ואני ועד ציבורי נגד עינויים בישראל. עצם השם עורר אנטגוניזם. עינויים בישראל, ואנו עמדנו על השימור השם והצגת המציאות כמות שהיא. ערכנו מתקפת עתירות לבגץ. מתקפה זו נשאה פרי רק ב-1999, כאשר בית המשפט העליון קבע בפסק דין המפורסם הקרוי בפי כל בגץ העינויים, כי אכן השבק מפעיל עינויים בחקירות ביטחוניות באופן שיטתי, וכי דבר זה פסול ובלתי חוקי. פסק דין זה היה הרגע המשמעותי בפעילותי ובפעילות חבריי. אנחנו מנסים לדאוג לזכויות לבריאות שוות לכל אדם באשר הוא אדם. הטענה שאנחנו עורכי ישראל ואנחנו פוגעים בלגיטימיות של המדינה נשמעת הרבה מאוד מחוגי הימין. אני רוצה להגיד לכם שאם יש גורמים שמגנים בחירוף נפש על הדימוי של מדינת ישראל כחברה נאורה, זה ארגוני זכויות האדם. חשוב. בחודשים האחרונים ניהלה מדינת ישראל מבצע גירוש חשאי של 1,000 מבקשי מקלט בחזרה לצפון סודן. הגירוש נעשה בניגוד לרצונם של המגורשים ובניגוד לחוק הבינלאומי. אם לא שמעתם על כך, זה ודאי מפני שגופי התקשורת בישראל לא דיווחו על הגירוש, למעט הארץ. הגירוש התבצע על אף הידיעה שצפון סודן תפגע בכל אדם שכף רגלו דרכה בישראל. כאשר מדובר במבקשי מקלט שנתפסים כנטל וכאיום על החברה, העניין הציבורי והתקשורתי ביחס לגורלם אינו רב. רק להזכיר, מדובר באותם העיתונים וגופי התקשורת שרעשו וגעשו מסיפור העלמתו של אזרח אחד לבן, האסיר איקס, רק לפני שבועות מספר. אנו עדים שוב למקרה שבו התקשורת מועלת בתפקידה וברובה שותקת בזמן שהמדינה מבצעת פשעים חמורים. בניגוד לאמונה שהמוזות שותקות את רועמים התותחים, מוכיח העם הסורי את ההפך. בימים אלו מוצגת במכון הטכנולוגי בחולון תערוכת פוסטרים בשם "העם הסורי יודע את דרכו", באוצרותה של דוקטור יעל אילת ון אסן. הפוסטרים הם פרי עבודתה של קבוצת אומנים הפועלת במחתרת בסוריה ומחוץ לה. הם פועלים בצורה מבוזרת, אין איזה דמות מארגנת. הם עושים שימוש באינטרנט, ברשתות הקהילתיות, על מנת להפיץ ולהשפיע על המאבקים שמתרחשים בתוך סוריה. לצד הביקורת הפנים סורית שעולה מהכרזות, מבקשת התערוכה לפרק את הסטריאוטיפים של הציבור הישראלי ביחס למתרחש בסוריה.
היא נוקטת מבט אירונית, מדברת על נקודות העיוורון. נקודות עיוורון, הכוונה היא מקומות שבו אנחנו מסתכלים על הדבר הזה בצורה סטריאוטיפית שמאששת את הדעות הקדומות שלנו. התחושה מאוד חזקה שהתקבלה אצלנו, כלומר אצלי ואצל האנשים התעסקו, החוסר עניין שיש לנו במה שמתרחש בעולם הערבי, תחת שמות כלליים כאלה, לא באמת מתעניינים, לא באמת רוצים לדעת מה קורה שם. ואולי המטה-טקסט של התערוכה הזו עוסק בטרגדיה שמתרחשת לנגד עינינו. ולפני סיום, לרגל יום האישה הבינלאומי שהתקיים בשמונה בחודש, יערכו ביום שישי ברחבי הארץ מגוון אירועים. בירושלים, במוזיאון האסלאם, התקיים סיור מודרך בתערוכה על מעמד האישה בחברה הערבית. בחיפה, במושבה הגרמנית, תקיים טנדי, תנועת נשים דמוקרטיות בישראל, את צעדת שוות ומשפיעות. ובתל אביב תתקיים צעדה מסדרות בן ציון לרחבת הבימה, שם תתקיים בשעה 12 עצרת מרכזית בסימן שוויון זכויות לנשים, יהודיות וערביות כאחת. עד כאן סדר חברתי להפעם, נתראה במהדורה הבאה.